הספד שאמרתי על הרב דרוקמן ונתפס אתמול בלילה בסרוגים. רבנו הגדול רב חיים זצ"ל, אני סבור שרבנו הרב חיים דרוקמן הלך לעולמו כי הוא היה מורי ורבי. כמובן לא רק שלי, אלא של עוד אלפים ורבבות. בהיותי נער, התחלתי ללמוד תורה מפיו, וראיתי תלמיד חכם אמיתי, מלא מידות טובות, יראת שמיים, תורה וחום. ואמרתי לעצמי, זה תלמיד חכם אמיתי של ארץ ישראל. כולו אש, כזה ראה וקדש. הוא היה תלמיד חכם נורמלי, לא קיצוני. ואל יהיה תואר זה קל בעיניך, כי הרמב״ם כותב שהדרך הבינונית המתרחקת מן הקצוות היא דרך השם. היא הדרך העליונה שבה השם רוצה, שנאמר, הלכת בדרכה. וכל זאת מפני שלפני היותו תלמיד של משה רבינו בתורה, רבינו רב חיים היה תלמידו של אברהם אבינו במידות. לכן רבינו היה מחנך אמיתי. הוא כבר קבע בזמנו, רבינו הרב סיודה, שהוא שר החינוך האמיתי של מדינתנו. הוא היה המחנך הגדול, בהיותו רואה את הטוב שבכולם. לכן הוא אהב את כולם, וכולם אהבו אותו. אין במדינה שלנו אדם אחד שישנאהו, אבל זאת האהבה. לא הייתה מחווה חיצונית, תרסיס, חנופה, אלא פשוט מאוד, מפני שרב חיים לא הייתה בו טיפה של רוע. כולו חסד, כולו טוב, כולו אהבת כל אדם מישראל, וגם כל גר צדק המצטרף לישראל. הוא היה המחנך הגדול ההולך לפני המחנה. בני עקיבא יכולים להרים ראש ולומר, זה רבינו. ישיבות תיכוניות יכולות להרים ראש ולומר, זה מורנו. ואף בישיבות ההסדר יש לו חלק גדול. גם בביתו פנימה אימצו כמה ילדים עם קשיים, כאילו אין לו די כאב ראש משלו. אבל מי שהוא חסד, הוא חסד עד הסוף, חסד של תורה. ובל נשכח את הרבנית שרה שתחיה, הרופאה המסורה, שוודאי היא כמורי ורבי רב חיים, באותו שיעור קומה. ואף בפוליטיקה הדריך אותו רבינו הרב סיודה במלאכת קודש זו של חינוך האומה, שאכן פוליטיקאי אמור להיות מחנך האומה. זהו רב חיים, מחנך הפרט ומחנך הכלל. זהו תלמיד חכם שמרבה קידוש השם בעולם, כדברי חז"ל בסוף מסכת יומא, ברמב״ם הלכות יסודי התורה סוף פרק י'. מהו חילול השם? הוא שיעשה אדם גדול
בתורה, הוא מפורסם בחסידות, דברים שהבריאות מרננות אחריו בשבילן, אף על פי שאינן עבירות, הרי זה חילל את השם, כגון שלוקח ואינו נותן דמי המקח לאלתר, או שירבה לסחור, או שאין דיבורו בנחת עם הבריאות, ואינו מקבלן בסבר פנים יפות, אלא בעל קטטה וכעס. לעומת זאת, אם הקפיד החכם על עצמו, והיה דיבורו בנחת עם הבריאות, ודעתו מעורבת עמהם, ומקבלם בסבר פנים יפות, ונעלב מהם ואינו עולבן, מכבד להם ואפילו למקילים לו, ונושא ונותן באמונה, עד שאם עשו הכל מקלסים אותו, ואוהבין אותו, ומתאבין למעשיו, הרי זה קידש את השם. עליו הכתוב אומר, יאמר לי עבדי אתה ישראל, אשר בך אתפאר. אכן רבינו היה מן הנעלבים ואינם עולבים. באמת העליבו אותו, ופגעו בו רבות. אי אפשר לתאר כמה. וזה באמת כאב לו, אבל הוא לא יחזיר אף פעם. מה היה האדם הענב, כזה היה האדם הענב שלפנינו. צדיק נגלה, אף גם צדיק נסתר. כלומר, אישיותו גלויה כל כך, קורנת כל כך, פועלת כל כך, שאפשר לחשוב שזה כל מה שיש בו. לא כן, הייתה בצניעותו הרבה יותר ממה שראינו. אל תשאלוני מה, איני יודע. כי רבינו היה אדם צנוע בניו, שאינו מרבה לחשוף את מה שיש בו. אבל ברור שהיו בפנימיותו עולמות של קדושת מירים, שאנו רואים רק את אפס קציהן. אכן, יישר כוחך רב חיים. חזק ואמץ בכוחך זה. נמשיך במרומים בעבודת הקודש הגדולה למען העם והארץ, כי צריכים אנחנו אותך. המשך במרומים לעסוק בצורכי ציבור ואמונה. השם יהיה עם דרכך, ובכל אשר תעשה תצליח. חי חי הוא רבינו חיים. תהיה נפשו צורה בצור החיים, אם נשמות כל האנשים הגדולים הצדיקים. פירוש, אם צדיק עולה למרומים, סימן שכך השם גזר, סימן שככה טוב לעולם וטוב לו, אז למה להיות שבור? מפני שלא המתים הללויה ולא כל יורדי דומה. עבודת השם היא פה על פני כדור הארץ. ולכן, מי שעוזב, זה עצוב מאוד, זה נורא. נורא לו, ונורא לאחרים. ולכן שבורים. בוודאי הכל מהשם. גם הטוב, גם הרע. אבל על הטוב מברכים שהחיינו, הטוב מיטיב. אבל הרע, ברור דיין האמת. הרע הוא רע. אבל אנחנו מאמינים שהשם, מה שהוא עושה, זה נכון. ג'יוטי נער, התחלתי ללמוד תורה מפיו. בהתחלה, הוא היה שליח בני עקיבא באמריקה. ובחזרתו, לימד בסמינר בני עקיבא באנגליה. בני עקיבא היה מחנה קיץ חודש, וסמינר בני עקיבא עוד חודש. כל החופש היה תפוס, חודשיים. מחנה בני עקיבא זה לכולם,
סמינר בני עקיבא זה לבוגרים. 15, לא יודע. והסמינר בני עקיבא היה אירופי. אז הוא היה באנגליה. ושם הוא לימד. לימד כל כך בחום, התלהבות, בשמחה. אי אפשר לתאר. אני לא זוכר כלום מה שהוא לימד. חוץ מדבר אחד, לימד ספר החינוך, ולימד לדון לקו זכות. מעניין. זה הוא. זה תלמיד חכם של ארץ ישראל כולו אש. שלוש מדרגות בתלמיד חכם. תלמידי החכמים מרבים שלום עליהם. תלמידי החכמים תורה דילה. תלמיד החכמים נמשלו לאש. קודם כל מרבים שלום בעולם. יחסים טובים, אהבת הבריות, לא לריב, לא להעליב וכו'. מדרגה שנייה, תורה דילה. התורה היא שלו. קידוש למד למד א', מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. זה לא כבודו. זה כבוד המדינה. תלמיד חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. למה? זה התורה שלו? כן. תורה דילה. התורה היא שלו. שנאמר, כי בתורת השם חפצו, ובתורתו יגיע יומם ולילה. בהתחלה תורת השם חפצו, יש לו תשוקה גדולה ללמוד תורה, ואחר כך התורה היא דילה. הוא תורה. זה לא שהוא יודע תורה. הוא תורה. היא שלו. היא טבעי אותו. מדרגה שלישית, תלמיד חכם נמשל לאש. כי כל דבר יגע אש. הוא מעל המציאות, הוא מעל ההוויה. כדברי המהר"ל, הוא נבדל. כזה ראה וקדש. מוזכר כמה פעמים מחנך מחנך. עיקר פעולתו של, של המחנך זה לא מה שהוא אומר, אלא מה שהוא. הוא מקרין. על ידי אישיותו, הוא מדבק. מחלה של חולת אהבה אני את השם, מדבקת. באופן לא מודע לנדבק, ובוודאי באופן לא מודע למדבק, כי אחרת זה הצגות. אלא בזה שהוא מקרין מאישיותו. עדר היקר, אישיותו של המחנך. עקבי הצאן, תוכנית הוראה. הכר את הדור, תבין את הדור, הכר את הדור פרק ראשון, הכר את הדור שלושה פרקים, למד איך להסביר תורה לדור, או שלושה פרקים. אבל קודם עדר היקר, אישיות המחנך, התלמיד החכם. הוא כותב שם, השפעתו העיקרית של תלמיד חכם, זה לא על מלחמת הקודש, על מתוך נאומים חוצבים להבות אש עד לב השמיים, אלא על ידי ניצחון הקדושה בחיים. הוא ניצחון הקדושה בחיים, ובזה עיקר השפעתו. לכן, ודאי, המחנך, המורה, הרב, צריך להכיר היטב את הדור, אבל קודם כל, הוא צריך להיות אדם קדוש. ואז נדבקים. רמב״ם, הלכות דעות פרק ו', דרכו של אדם להיות נמשך אחר רעיו וחבריו ועושה כמעשיהם שנאמר הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע, לכן צריך להידבק
ותלמידי חכמים. הוא לא היה קיצוני. נורמלי, לא קיצוני. מה הבעיה להיות קיצוני? אם זה דבר טוב, תהיה קיצוני. אדרבה. תשובה. הבעיה בקיצוני, שזה בא לחשבון דבר אחר. זאת הבעיה. בכלל, כל דבר בא לחשבון דבר אחר. ולכן צריך איזון. ספר יצירה שפותח מתקלה. המשקולת. הזוכר יש לו משקולת. שוקל את הכל. וגם אנחנו צריכים משקולת. צריך גם זה, גם זה. כי כל אשר דיבר אלוקים נעשה ונשמע. אבל אם הוא קיצוני, הצד שכנגד לוקה. לכן, אסור להיות קיצוני. הרמב״ם אומר, זה דרך בינונית. בינוני זה נראה ביטוי לא מכובד. טיפוס בינוני. פה זה בינוני במובן אחר. דרך ביניים. המתרחק עם הקצוות היא דרך השם. אז זה לא ביטוי של גנאי. היא הדרך העליונה שבה השם רוצה. זה המשל. דרך האמצע זה לא פשרה. דרך האמצע זה הר גבוה, ואתה דורך על קו פרשת המים. אם אתה קצת מתרחק מפה ומפה, אתה נופל לתהום. לכן זה גבוה. כל זה לא משלים שלי, כמובן. זה גבוה. דרך האמצע, השטחיים אומרים, הרמב״ם למד את זה מאריסטו. זה נכון שאריסטו מדבר הרבה על זה. אבל, ואפשר להשתמש במשלים שלו. אבל לא שמה שהרמב״ם אומר. אריסטו זה באמת פשרה כזאת. אל תהנה יותר מדי, אל תהיה סקבן יותר מדי. נהנתנות מתונה. פה זה ראש ההר. חז"ל אומרים, משל אדם הולך בדרך, מצד אחד, לא זוכר, יש תהום, מצד שני יש נהר, נופל פה, נופל שם, לרד באמצע. כל דבר צריך משקל, שנאמר, והלכת בדרכיו. תלמיד של משה רבינו, תלמידו של אברהם אבינו במידות. אברהם אבינו לפני משה רבינו. אברהם אבינו מידות. משה רבינו תורה. כמובן, משה רבינו הוא תלמיד של אברהם אבינו. נכד של אברהם אבינו, והוא בונה עוד קומה. על יסוד הקומה הקודמת, שהיא מידות טובות. אם אין מידות טובות, התורה מסתלפת. עם חכם ולא נבל. עם נבל ולא חכם. תרגום, עמא דקבילו אורייתא ולא חכימו. הבנתי. ולא חכם, לא חכימו. עם נבל, עמא דקבילו אורייתא. קבילו אורייתא זה נבל? יכול להיות. יכול להיות שהוא קבילו אורייתא, והוא נבל. למה? אין בו מידות טובות. אין בו. אז ככה אי אפשר לבנות את החיים. ומעשה שקהילה בחרה רב. אז לא היו בחינות לרבנות. הוא לומד בישיבה, יודעים. שהוא עילוי וגאון. אבל כיוון שבכל זאת צריך
בדרך מהישיבה לקהילה, היה נכנס אצל איזה גאון, מדבר 10 דקות, הגאון טועל קנקנו, נותן לו סמיכה. נו, אותו תלמיד נכנס אצל גאון, דיברו דברי תורה, לא נתן לו סמיכה. אמר הרב, אני למד בישיבה, אני הולך שם להיות אישור, רב שם, אז נכנסתי לרב, או, תודה רבה, באמת, כבודו אמר חידוש מעניין, דיברו, נתן לו סמיכה. אמר, אני הולך לשם, ולכן אני צריך סמיכה. בשביל זה נכנסתי אל הרב. או, סמיכה, ודאי, כבודו ראו לסמיכה, דיבר, נתן לסמיכה. טוב, אין ברירה. צריך לתפוס את השור בקרניים, אומר, כבודו לא רוצה לתת לי סמיכה. כבודו חושב שאני לא יודע מספיק. אמר לו הגאון, הנה יש פה על השולחן, ספר שולחן ערוך. אני יכול לתת לו סמיכה? אני לא מבין מה שכבודו אומר, מה? וכי השולחן ארוך, צריך כבידה וסמיכה של כבודו? אני לא שואל אם הוא צריך, אני שואל האם אני יכול לתת לו סמיכה. אני לא מבין מה שכבודו אומר. הרי זה לא בן אדם, זה ספר. אמר לו, או! זה לא בן אדם, זה ספר. הגאון הרגיש בזה, שזה לא בן אדם. אז לקח 2048 שנה, אז מתן תורה, ללמוד להיות בן אדם. כמו שאומרים, לעולם ידם מליצה, מליצה, לעולם ידם. אחר כך ירא שמיים, בסתר ובגלוי וכולו. מידות. וכן היה מחנך אמיתי. מחנך, אמרנו, זה מתחיל באישיות שלו. גם אם הוא לא מדבר, גם אם הוא לא יודע לדבר, לא יודע להסביר, לא יודע, אבל הוא מקרין. אמרה לי הבת שלי, בכיתה ט', המורה, שאני מעריכה אותה הכי הרבה בבית הספר, בית ספר ענק, תורני מאוד מאוד, זה המורה לאנגלית, המורה החילונית היחידה שבבית הספר. כנראה לא מצאו מורה יראת שמיים. אמרתי לה, למה? היא אמרה, היא בן אדם. זהו. אחרי הרבה שנים נתתי שיעור לצוות, אולי 100, סיפרתי להם את זה. הורידו את הראש. הודו שזה נכון. אז קודם, צריך להיות בן אדם. יכול להיות נבל, דקבילו הרייתא. אז מה? אז הוא מחנך אמיתי. רבינו הרב ציודה אמר שהוא שר החינוך האמיתי של מדינתנו. בפועל, מינו מישהו אחר. זה לא הנושא שלנו. אנחנו לא עוסקים בפוליטיקה. אבל הנה, מוזכר פה, פוליטיקאי, הוא מחנך האומה. יש שני סוגי פוליטיקאי. יש פוליטיקאי שהוא עסקן, סוחר. מוזכר פעמיים בספר אורות. הוא סוחר. מותר להיות סוחר. אני מוכר לך בגדים, אתה נותן לי כסף, אחר כך אתה מוכר לי שולחנות, אני נותן לך כסף. אז זה מסחר. מפלגה זו, מפלגה זו. אנחנו מבטרים את זה, אתם מבטרים את זה. מסחר. אבל פוליטיקה זה משהו אחר, זה מנהיג שהולך קדימה, שמתווה את הדרך. 4 קדנציות, הוא היה חבר כנסת, אמיתי. כמובן, זה לא אומר שכל המדינה התהפכה, אז חבל, בזבז את הזמן שלו, אל תדאגו. יודע יותר טוב ממני מה זה לבזבז את הזמן. סוגיית התוכחה, שבת נ"ה, נענשו כי לא הוכיחו את הראש גלותה. קושיית הגמרא,
אבל הוא ממילא לא היה שומע. תירוץ, גם אם לא היה שומע, צריך להוכיח אותו. קשיא. אין היה. בגלל שלוש סיבות. א', גם אם אתה לא מצליח לתקן את המצב, אתה יכול לעצור את ההידרדרות, או להאט את ההידרדרות. ב', כאשר עכשיו הראש סתום, הלב סתום. אבל כשהלב נפתח, הנה, יש פה דברים. כמו שאמר רבי מקוצק, והיו הדברים האלה על לבבך. היה צריך לומר בתוך לבבך, לא. הם מונחים על הלב, ולא חודרים. אבל כשהלב נפתח, הדברים שמונחים עליו, נכנסים מפנים. זה דבר שני. דבר שלישי. אם יש מדינה שהולכת בדרך לא טובה, אבל אנשי הרוח מכינים את הראש לאות הסכמה ומעננים שכן, היא עבודה. אבל אם אנשי הרוח צועקים, אז זה לא עבוד. אז זה לא עבוד. אף על פי שלכאורה למראית העין לא בדיוק עשו מה שהוא אומר, גם לא בערך. הוא ידע מה זה ביטול תורה. זה מצווה. מצווה מבטלים תורה. הוא היה בנהלה ארצית של בני עקיבא. הוא היה הדוס של בנהלה ארצית. הודיע, אני הולך ללמוד בישיבת מרכז הרב. אמרו לו, כל הנהלה ארצית תיפול עכשיו בלעדיך. התעקש, הלך. הנהלה ארצית הפסידה. אבל אחר כך הרוויחה פי מאה, אחרי שהוא למד הרבה שנים. הליבו אותו, פגעו בו רבות. הוא אף פעם לא ענה. אפילו בשיעורים לפעמים הליבו אותו. אמרו לו, נו, כבר אמרת את זה כמה פעמים. שתק. גם שהליבו אותו. הליבו אותו, נעלבים ונמולבים. זה כאב לו, אבל לא להחזיר. איך אני יודע שכאב לו? הרי הוא אף פעם לא סיפר, כמו שאמרנו, מה שיש בתוכו. תשובה. מחלוקת. מה זה הנעלבים בין המולבים? האם הם בכלל לא נעלבים? מה הם לא עולבים? או שהם באמת נעלבים? הם נפגעים. הרגש שלהם נקרע, אבל הם לא עולבים. שומעים חרפתם. זה לא יושב שהם מטומטמים. שומעים בדיוק הכל. שומעים חרפתם בין המשיבים. אדם, טבעי, בריא, זך, ודאי הוא נעלב. ודאי שהוא נעלב. צדיק נגלה, צדיק נסתר. צדיק נגלה, זה אדם שפועל באופן גלוי, מלמד וכו'. צדיק נסתר, זה עולם פנימי, מלא קדושה. גם הוא משפיע. הוא משפיע בדרך נסתרת. איך? בסוד אחדות הנשמות. כמו אברהם אבינו, צדיק נגלה. יצחק אבינו, צדיק נסתר. כמובן, גם אברהם אבינו, צדיק נסתר. וגם יצחק אבינו, צדיק נגלה. השאלה מה עיקר? אתה יכול להיות צדיק. הוא גם צדיק נגלה, וגם צדיק נסתר. הוא עושה הרבה דברים חשובים, שאיננו רואות, אבל יחד עם זה, עולמו הפנימי הוא לא שם. עולמו הפנימי הוא מקום אחר. הוא לא חשף את עולמו. אבל בשביל זה אופנה שאדם אוהב לספר על עצמו ולהשתפך על עצמו ולדבר מול הטלוויזיה, אני, אני, אני. לא.
עולמו הפנימי של האדם זה עולמו הפנימי. זה לא למכירה לכולם. עד כאן מה ש... קצת מה שעומד מאחורי זה ידוע. כדי לכתוב משהו או לומר משהו צריך לדעת פי 10 או פי 100 ממה שאומרים, ואז קצת קצת מטפטף. אפשר היה לספר עליו ימים וחודשים ושנים. תהיה נפשו צרורה בצרור החיים עם כל הצדיקים.